שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שאתם שוב איתנו בתוכנית האימות, ואנחנו נמצאים מגן הכובשים בתל אביב. יש לנו הרבה נושאים מעניינים היום, אנחנו נעסוק גם בחוק הלאום, בעד או נגד, אנחנו נעסוק גם בהתנתקות, הגירוש, העקירה, כל אחד יגדיר את זה איך שהוא חושב, 15 שנים שעברו מהמהלך, האם זה מהלך נכון היה, ואנחנו נעסוק גם בהפגנות שאנחנו רואים מדי יום, האם ההפגנות הן לגיטימיות, או שמה, יש כאן ניסיון אנרכיזם, אלימות. אז בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך יריב, מה שלומך? אהלן, מה קורה? ברוך השם, בואו ספר מעט על עצמך, למרות שהצופים אני מניח שמכירים כבר. ניהלתי את שלום עכשיו במשך 14 שנה, אני היום פעיל חברתי, אני גם ביוזמת ג'נבה, גם קצת לפעמים בערוץ 20, גם קצת ב-103, משמיע דעותיי, מאוד נאבק. בימים האחרונים, מה עיקר הפעילות שלך, אם אפשר לשאול? פעילות גם במרץ, גם ביוזמת ג'נבה, מה שנקרא שמאל בישראל, גם מייעץ, גם מנהל פרויקטים, וגם קצת בתקשורת. בסדר, אם אתה מגובש בדעתך, האם ההפגנות הן לגיטימיות, או שמה יש כאן ניסיונות לאלימות? אני מאוד מגובש, גם בתור מפגין שהיה ברוב ההפגנות, בטח הסוערות שבהן, אז גם ראיתי את הדברים בגוף ראשון, מה שנקרא. אתה בא עם כל הידע והרגש בעניין. לגמרי. אנחנו מיד נחזור אליך. אלן, מה שלומך? אלן. יגאל יקר, בוא ספר לנו מעט על עצמך, במה אתה עוסק. יגאל מלכה, אני עוסק בהייטק, עובד בהייטק כבר מעל 20 שנה. פעיל ברשתות החברתיות ב3-4 שנים האחרונות, מכירים אותי בעיקר משם, פייסבוק, טוויטר. לחשו לי שאתה טוויטריסט חזק. גם, במשקל בינוני, בוא נגיד, אבל בשנים האחרונות אני עוסק גם בהפגנות הימין, במחאות ימין, פעיל חברתי של מצוקות הימין, חבר'ה בדרום תל אביב, אני עוזר להם גם. שפי פז, אני מתאר לעצמי. שפי פז, גם איתה. עוד כמה דברים. בסדר, אם אתה מגובש בדעתך עם ההפגנות האלה בצורה שמתנהלות הן לגיטימיות או שמה יש כאן? כל הפגנה היא לגיטימית, אין שום ספק שההפגנות לגיטימיות. השאלה אם המסר נכון והשאלה לאן הם רוצים להוביל אותנו. אז אני רוצה לתת לך את ההזדמנות, אני מזכיר לכם את חוקי הפורמט, לכל אחד בבית יש אפשרות להצביע, להשפיע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, ולבחור במתמודד שיותר שכנע אותו בדעתו. אנחנו נתחיל איתך, יש לנו 90 שניות זמן מסך נקי להציג את העמדה שלך לגבי ההפגנות, האם הם הפכו לאלימות מדי או שמה הם לגיטימיות, זו המצלמה שלך, בבקשה. אוקיי. טוב, אז ככה, אני אתמול אמרתי, חבר'ה, סטופ, אני מפסיק להקשיב לטלוויזיה, לדיווחים מהחברים, לרשתות החברתיות. נעתי ונסעתי, הייתי בירושלים אתמול בערב, מוצאי שבת. הייתי שם עד מאוחר, 2:30 לפנות בוקר, ואני רואה מיצג מדהים של אלפי בני אדם, אמנם לא 10,000 כמו שדיווחו, אבל אלפי בני אדם מוחים. ניסיתי להבין על מה. אי אפשר היה. אחד נושא שלט של מחאת העצמאים, על כל אחד כזה יש 10 שנושאים שלטים של צדק ליד, שחרור פלסטין, נשים מוכות, מה לא היה שם? אין איזשהו מסר אחיד. אם אתה שואל את כל האנשים ככה בשושו, חבר'ה, למה אתם פה? אז אתה מקבל את התשובה. פתאום הם לא מסתתרים, פתאום הם לא מפחדים להגיד לך שביבי ילך, אנחנו פה כדי לסלק את נתניהו. לא מעניין אותם לא הצדק ליד ולא העצמאים ולא מיליון מובטלים שמדברים עליהם. אגב, הלמ"ס מצביע על 507,000 מובטלים נכון להיום, אז לא מיליון, עדיין הרבה, אבל זה בטח לא מיליון. בכל אופן, האנשים האלה לא נמצאים שם בגלל המטרות שהם מציעים עליהם, הם נמצאים שם כי הם לא מקבלים את החלטת הבוחר כמו שהיא התקבלה בקלפי. זה כל הסיפור. אוקיי, תודה רבה. אז הדברים באמת באמת ברורים. אתה אומר, לפי מה שאני מבין, שאין איזה גוף שמארגן ומוביל את ההפגנה הזאת עם כותרת מסוימת, אלא קבוצות של הרבה מאוד אנשים שכל אחד בעצם עם אג'נדה אחרת, אם אני מבין נכון? יש, עד כמה שאני מכיר, יש שני גופים מאוד ממומנים שהם מארגנים את ההפגנות האלו. וטרמפיסטים שתופסים על זה קצב. אוקיי, אז אנחנו מיד נחזור אליך, אנחנו גם ניגע בעניין האלימות, האם היא ישנה או שלא. אני מעביר את השרביט אליך, יריב, 90 שניות לפי חוקי הפורמט, זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב, ההפגנות שאנחנו רואים בשבועות האחרונים הן הפגנות שממחישות שישראל היא מדינה דמוקרטית. כי בדמוקרטיה לא רק באים להצביע, אלא גם פעילים ומפגינים ומביעים דעה, גם אם היא דעה נוקבת, בין בחירות לבחירות. עכשיו אנחנו מתכנסים לסיטואציה מאוד מאוד מיוחדת ומאוד מאוד דרמטית. יש כאן ראש ממשלה שלא זכה באמון הציבור, בטח לא ניצח בבחירות בניצחון גורף, אלא קיבל בסך הכל 58 מנדטים לעומת 62 מנדטים שהצביעו נגדו. למרות זאת הוא התחייב לרוטציה בלי שטיקים ובלי טריקים והקים ממשלת אחדות.
במקביל אנחנו רואים את נגיף הקורונה ואת התמשכות המשפט. וכן, יש מחנה משותף לכל האנשים שבאים להפגנות. הם כולם חושבים שבעת הזאת נתניהו לא יכול להמשיך לכהן בתפקידו, לא שיש את המשפט, לא שיש את הקורונה, ולא שיש סימן שאלה גדול לגבי הנכונות שלו לקיים את הסכם הרוטציה. והתחושה הזאת שאנחנו בעיצומו של משבר עצום שהוא גלובלי, נתניהו לא אשם בקורונה, אבל נתניהו לא מתמודד נכון עם הקורונה, ויש תחושה שמה שמעניין אותו לפני הקורונה זה גורלו האישי, כמו דרך אגב כל בן אדם שעכשיו צופה בשידור, גם הוא מעניין אותו גורלו האישי, וכשמעניין אותך גורלך האישי המשפטי, המדינה בעדיפות שנייה. והציבור הזה שהגיע והוא מגוון מאוד, ויש בו אנשים מדעות שונות משמאל עד אנשי ימין מתון, האנשים האלה יש להם מחנה משותף, הם רוצים לראות החלפה של המנהיגות במדינת ישראל. אוקיי, תודה רבה, זמנך תם, הצופים בבית רואים את הבאזר שבאמת לכל אחד מן הצדדים יש את הזמן השווה להביע את עמדתו. אני רוצה לשאול אותך בהמשך לדברים שאתה אומר, באמת שאתה רואה בעצם ההפגנה, ההפגנות שמתקיימות כרגע, עוד כבוד לדמוקרטיה שלנו כמדינה יהודית. אני אשאל אותך, לא נכתב עלינו, לא צובה עלינו לשים גבול מתישהו, זאת אומרת שיש אלימות כלשהי, לשים שם את הגבול? קודם כל בוודאי שהאלימות לא מקובלת, אבל ההפגנות האלה הן אינן הפגנות אלימות. יש מקרה אחד שעליו רוקדים כבר במשך שבועות, מקרה אחד של שוטר אחד שהופל על הרצפה, שוטר שהיה אזרחי, שתפס מפגין אחר, וחלק מהמפגינים לא ידעו שהוא שוטר, חלק ידעו שהוא שוטר, לא, שנשברה לו רגל אחת בעת הנפילה. אני, רוב האנשים שרואים בסרטונים מגינים על השוטר, יש אולי בן אדם אחד או שניים שתוקפים אותו, ואת שני האנשים האלה אני מגנה. השאלה על החסימת צירים. לא, רגע, עכשיו, ההפגנות ברובן הם בגשרים, מעל הצירים, לא חוסמים את הצירים. המקום היחיד שנחסם זה בלפור עצמו, אזור בלפור. קינג ג'ורג', קרן היסוד, כן, בלפור, אבל אנחנו מכירים את הרחובות האלה בשעות הערב, אתה יכול לנסוע ולהתנהד בירושלים בצירים מקבילים, אבל זה המקום של ההפגנה. אי אפשר לשים אותם על המדרכות, כי יש יותר מדי אנשים. השאלה אם ההפגנה עכשיו מקבלת אישור עד שעה 11. מדוע המפגינים צריכים בכל זאת להפר את הכללים ולעשות את ההפגנה עד שעה 1-2? כי האלימות לא במקום, אבל ההפגנה היא לא קונצרט, והיא גם לא איזה אירוע אחד נקודתי כזה שמתחיל ונגמר וב-11 אפשר לסגור הכל. יש זעם ציבורי, יש כעס ציבורי, יש רצון שישמעו, המפגינים רוצים שישמעו אותם, ולכן חלקם מחליטים להישאר, אז גם מפסיקים עם ההגברה ומקסימום אנשים צועקים או מוחאים כפיים, וגם זה קורה במידה מאוד מאוד מסוימת. בסוף ההפגנות ברובן המוחלט, אני מדבר על עשרות אלפים שלקחו חלק עד עכשיו, גם בקשרים ברחבי הארץ, גם בבלפור, גם בתל אביב, מדובר בציבור נורמטיבי שומר חוק, שמפגין הפגנה נחושה אבל לא אלימה. יש הבדל בין נחישות לבין אלימות. אני חייב לשים את הדיסוננס הקטן בין הדברים שאתה אומר לבין דברים שאנחנו, אפילו אני בעצמי, אני נתקל, כמו עקירה של תמרורים והתבצרות מול מחתזיות של המשטרה, כמו קריאה של שדמי לרצוח את ראש הממשלה ולהשליך רימונים אל תוך ביתו, כמו אפרים קציר שקורא לחסל את ראש הממשלה, ויש סוג של מה שנקרא אליהום ש... אפרים שמיר. נכון, אפרים שמיר, ויש סוג של אליהום בעצם שקורא להסיט ולפגוע בראש ממשלה. השאלה אם אתה לא מזהה את זה. אני מזהה בשולי שוליים התבטאויות שאני הייתי מוותר עליהן, אני חושב שהן התבטאויות לא ראויות, אבל מכאן ועד להחתים את המחאה הזאת בצבעים של אלימות ואיומים, זה ממש בדיחה. ואם נשתמש בשיטה הזאת, אם השמאל כרגע או הצד שמתנגד לנתניהו זה נקרא איומים, אז בימין כבר מזמן חצו את הרף. אני אומר לך שגם אני אישית, כל מה שאני מקבל במהלך השנים האחרונות, זה פי 100 ממה שהרגע ציינת, ועדיין בסוף שבודקים את מבחן התוצאה, מי שהם עיקה בשבועות האחרונים היו פעילי ימין, הם עיקו פעילי שמאל, גם פלסטינים. אז אני חושב שחשוב שנעביר לצופים שלנו שאנחנו נגד כל סוג של אלימות כלשהי. אנחנו יכולים להפגין, אנחנו יכולים למחות, לפעמים אפילו זו זכותנו וחובתנו, אבל עד לרמה כלשהי שאנחנו צריכים לעצור בה. ודרך אגב, להתבצר מול מכתזית זה לא אלימות, זה הפגנה נחושה. לעקור תמרורים ורכוש אזרחי זה ונדליזם וזה אלימות, וככה החוק מגדיר את זה. אבל אני אומר לך שיש הבדל בין הפגנה נחושה לבין הפגנה אלימה. יש הבדל בין נחישות, שהיא לא תמיד מנומסת, היא לא תמיד מצטלמת יפה, לבין אלימות. אז אני רוצה ברשותך לעבור לאיגל ולשאול את אותה שאלה. האם אתה רואה בהפגנות שאנחנו צופים בהן לאחרונה סוג של חריגה מהכללים הברורים, הנורמטיביים? אוקיי, לפני שאני קודם כל שמח שיריב מזהה שמדובר בהפגנה שהיא תצוגת דמוקרטיה,
שזה עומד בניגוד מוחלט למה שאומרים המפגינים, שאנחנו חיים פה באיזושהי דיקטטורה שלטונית. אז כן, רק במדינה דמוקרטית אפשר לקיים הפגנה כזאת ולצאת מזה בשלום. מה שקורה כאן, אנחנו מדברים על הפגנות שנמשכות ממש שעות אחרי חצות, מעבר לכל חוק, לכל אישור, רישיון. זו אלימות. אתה עובר על החוק ברש גלי, זה לא עניין של לחבות את המערכות הגברה, הם ישבו שם אתמול בשתיים לפנות בוקר. אני רוצה ברשותך ממש שתמשיך את הדברים האלה ותנסה לשכנע את יריב. אני מזכיר לכם הצופים בבית שיש באפשרותכם עדיין את ההזדמנות כן. להצביע, להשפיע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. אני אשאיר אתכם מספר דקות לבד ואולי מישהו יצליח מתמודד. להשתכנע. יריב, אתמול בשתיים לפנות בוקר, מערכות של טופים, חצוצרות, רעשנים, גם כשהמפגינים התפנו לבתיהם, אנחנו הלכנו אחרי כמה מהם, כל הדרך עד לרכבים, הם משמיעים את הרעשים, לא הייתה מנוחה לתושבי ירושלים, זה נמשך ככה כבר חודש ימים, חסימות כבישים מול כיכר מלון המלכים, צומת ראשית, אי אפשר להגיד שיש כבישים וצירים חלופיים, אנחנו כשרצינו לעשות שם הפגנה, לא אישרו לנו בשום אופן, למרות שהיו לנו גם כמות דומה. אני מציע לכל מי שתומך בנתניהו להפסיק להתבחן על זה שחוסמים כבישים, או על זה שהתקשורת מכסה יותר מדי, או שהמשטרה לא אלימה מספיק, פשוט תפגינו מול. תביאו אנשים שתומכים בנתניהו ותפגינו מול. אנחנו נגד אלימות, ההפגנות שלנו, הפגנה זה לא אלימות. אנחנו לא חוסמים כבישים. זה לא חסימת כבישים, זה המקום של ההפגנה. אני אומר לך שההפגנה היא לא קונצרט. אני גם לא מצפה שכשאתה כואב לך ותפגין, אתה תבוא ותעמוד עם שלט בשקט מתחת לאיזה עץ. אני חושב שאתה תרצה כן לעמוד ולהיות נחוש ולהשמיע קול, ולא ב-11 להגיד זהו, בשעה 11 אני כמו סינדרלה. שנייה, אני הולך הביתה כי שכחתי מהמחאה. יש אנשים שהמחאה הזאת בנפשם. ואני אומר לך שב-11 בלילה, כאשר מחבים את מערכות ההגברה, זכותם של אנשים להשמיע רעש, ואתה יודע, יש לנו יום עצמאות שעושים פה חגיגות, ויש לנו את פורים שעושים פה חקיר. גם המימון המותר על פי חוק. אז גם הפגנות שהיא לא נמשכת חודש ימים, היא נפגשת פעם בכמה ערבים. ואני אומר לך שמי שגר ליד בית ראש הממשלה, בפעם הבאה שהוא קונה דירה, שיקח בחשבון שייתכן ויהיו תקופות של הפגנות. זו דמוקרטיה. היא לפעמים קצת מפריעה לחיים, אבל זו דמוקרטיה. אז אולי גם מי שגר ליד פעיל ימין כמוני, או פעיל שמאל כמוך, צריך לקחת בחשבון שאוי, אולי יבואו אליו. אם אני נבחר ציבור, יש סיכוי כזה. אני אגיד לך יותר מזה. מי שנמצא נניח באזור כיכר רבין, בן אדם שקונה שם דירה, הוא יודע שיכול להיות ששבת אחרי שבת אחרי שבת יהיה לו רעש ובלגן מתחת לבית. זה חלק מהסיפור, בוודאי שזה קורה. נשמעים לחוק ובשעה 11 מקפלים הכל, עושים כיבוי אורות. אני ארגנתי כמה וכמה הפגנות, מעולם לא חרגנו מתנאי הרישיון, אפילו לא בדקה. רגע, אז הסיפור פה זה רק מ-11 בלילה? הסיפור הוא שמותר לכם להפגין עד 11. בגלל שיש כאן הרבה אקשן, אני רוצה להפוך את זה למעט יותר אקשן. שאלה קטנה, אני רוצה בדיוק לדבר על הנושא של ההסתה. בגלל שזמננו ממש ממש קצוב, אני ברשותך שאלה קטנה, האם אתה חושב, מישהו שמגיע יותר מהמחנה השמאלי, שהזכות להפגנה שניתנת בעצם למוחים מול בלפור, זו אותה זכות ההפגנה שניתנת למוחים מול הפרקליטות או מול בתי המשפט? קודם כל אני חושב שיש הבדל בין נבחרי ציבור, פוליטיקאים, לבין אנשים שהם לא נבחרי ציבור, למשל שופטים, יועץ משפטי וכולי, ואני אענה לך לשאלה, כן, התשובה היא כן, בסוף נותנים להפגין איפה שרוצים, והפגינו מול מנדלבליט, הפגינו מול הפוליטיקאים. אני חושב שלהפגין מול שופטים זה לא דבר ראוי, אני חושב ששופטים צריכים לקבל את ההחלטה שלהם מנותק משיקולים פופוליסטיים. אבל יחד עם זאת אתה חושב שזו זכות המוחה אבל עצמו? אבל בהחלט אם מי שרוצה למחות שימחה. יש שאלה של האם אתה יכול להפגין מול משרד או מול בית, במקרה של ראש הממשלה מעונו הרשמי הוא חלק מסימני השלטון, ולכן צריך להפגין. אני מאוד רוצה לקחת את הדברים האלה, כי זה באמת מראה מה שנקרא שאין איפה ואיפה. אתה אומר שההפגנה היא הפגנה וזכותו של המפגין, גם אם זה מול הבית של אסתר חיות או ליאת בן ארי או ראש הממשלה, זכות המפגין שמורה לו בעצם. אני חושב שזכות המפגין שמורה. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות הבדל בין נבחרי ציבור, פוליטיקאים, אנשים שנמצאים בכנסת, ראשי ערים, חברי מועצות עיר, לבין מי שאינם נבחרי ציבור. וכאן אנחנו צריכים יותר להקשות על ההפגנות מול כאלה שהם אינם נבחרי ציבור, כי בסוף ההפגנה היא הציבור נגד השלטון, לא נגד פקיד, לא נגד מי שמלא את תפקידו. אני יכול להבטיח שאני יכלתי להמשיך את הדיון הזה כל כך הרבה, אבל מסמנים לי כאן שאנחנו צריכים לקצת קצת הזמנים. אני חייב לומר רק, אתמול שפי פז ודורון אברהם ריססה גרפיטי. בגלל שהם עשו מעשה... ריססה גרפיטי.
יריב, אתה מתאמם. אני אומר, לא מתאמם, יריב, אני אומר לך למה הם נעצרו. החבר'ה בבלפור מרססים גרפיטי. הם לא מרססים. יש סרטונים, יש סרטונים. תביא סרטון למשטרה, יעצרו את מי שעשה את זה. מול המשטרה הם עושים את זה, כולם ראו, אתה עכשיו מתאמם. אני רוצה לתת לך הזדמנות להעביר מסר כלשהו, מסר לצופים בבית, שאתה רוצה שישארו איתו. אנחנו פה, אני חושב ששנינו מסכימים. אז ברשותך, רק את המצלמה הזו. שנינו מסכימים, ואתה יודע מה, אני אכניס גם אותך. כולם מסכימים שאין מקום לאלימות, בטח לא פיזית, אבל כשאנחנו מדברים על אלימות, מתי התחלנו לדבר פה נגד אלימות? כשלה פמיליה נכנסה למערכה. אף אחד לא מדבר על האלימות של מפגיני השמאל. כי לא הייתה כזאת. רמי בן יהודה. מה אני אעשה? לא הייתה. אתה רוצה שנדבר על משהו שלא היה? רמי בן יהודה שוכב, פצוע, עם שבר ברגל, שבר ביד, אחרי שחטף מכות ממפגיני שמאל. אחד מהראשים שלהם, אגב. אני לא אנקוף פה בשם כדי לא להסתבך, אבל אחד מהראשים שלהם שבר לו את הרגל ואת היד. בנוסף לזה... איגל, אני ממש מתנצל. אנחנו עם באזר קצוב לכל אחד מן הצדדים. אני מקווה שהצלחת להעביר את המסר שלך. אני רוצה לעבור אליך. מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים בבית לגבי עניין ההפגנות והאלימות. המסר שלי זה, חברים, לא להירתע. צאו להפגין על מה שמפריע לכם. אל תחשבו מה יגידו ומה יכתבו. אל תפחדו לא משוטרים ולא מאלימות של אף צד, בוודאי לא מאלימות שבאה מצד ימין שאמורה להפחיד אתכם. לכו עם האמת שלכם. אתם חושבים שצריך לכתוב על השלטים את מה שצריך לכתוב? תכתבו, אל תעגלו פינות ואל תהיו מנומסים. שמרו על החוק, אבל תהיו נחושים. תודה רבה לך. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. דיון סוער. אני בטוח שהדיון הזה לא יסתיים כאן. הוא ימשיך בכל בית, אצלכם הצופים, עם חברים, עם בני משפחה. וחשוב שאנחנו באמת נשוחח ונדבר ונגשר, כי האימות בסופו של דבר הוא סוג של גשר. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שאחרי הפרסומות יש לנו אייטם נוסף, 15 שנים להתנתקות. האם אנחנו באמת עשינו מהלך חכם כאן, או שמה לא? מיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו נמצאים בגן הכובשים בתל אביב ואנחנו בתוכנית האימות חזרנו למתמודדות נוספות שהולכות לגעת בנושא מאוד מאוד רגיש. 15 שנים להתנתקות, להכירה, לגירוש, למילים כואבות שאנחנו עברנו אותם בתור עם, ואנחנו רוצים לדעת האם בעצם 15 שנים לאחר מכן אנחנו יכולים לראות אם זה היה מהלך נכון או שלא. בואו נכיר את המתמודדות שלנו. אז קודם כל, מה שלומך? תודה, מצוין. עידית? עידית, בואי תספרי לנו מעט על עצמך. בסדר גמור, שמי עידית. אני גרה בקרמי קטיף, זה יישוב שבעצם של אנשים שפונו מגוש קטיף, גורשו מגוש קטיף. מאז שניסיתי, גרנו במושב קטיף, שהוא נמצא ממש במרכז הגוש. כמה תושבים היו שם? היינו שם 65 משפחות ביום הגירוש. אני אימא לתשעה ילדים, סבתא לשבעה. שישה נולדו לנו שם. כלומר, את היית ממש עם ילדים בזמן הגירוש? בוודאי, כן. היינו עם ילדים מכל מיני גילאים. סיפור קטנה לחשה לי גם שהיית אפילו בהיריון. כן, הייתי בהיריון, בגירוש עצמו הייתי בהיריון. ילדתי שלושה חודשים אחרי, בתנאים קצת הזויים. ובוא נגיד ככה, רק לפני שנתיים, נכנסנו לבית משלנו. את לא רצינית, אוקיי. כן, היו המון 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 עיכובים. המדינה גרשה, ידעה להוציא אותנו מאוד מאוד מהר אבל מהבתים. אבל לא ידעה איך לאכלס ולטפל בכל מי ש... אבל לא ידעה לאכלס ולטפל. אנחנו... הייתי אז יושב ראש מזכירות היישוב. בעצם אם לא אנחנו שדאגנו לעצמנו, ליישוב שלנו, לא היה לנו איפה לישון בלילה אחרי. גם לאורך כל התקופה היו המון המון בירוקרטיות. והקשיים ו... אני קודם כל חושב שכל צופה או צופה שמסתכלים עלינו עכשיו ורק שומעים את מה שאת מספרת זה אפילו לא קמצוץ ממש. מה שבאמת עבר עלייך ממש. והמשפחה, אנחנו מיד נחזור אלייך. מה שלומך? בסדר גמור, תודה אז רבה. אז קודם כל אני רוצה להודות לך שהגעת אלינו לורה מירושלים. בוא ספרי מעט על עצמך. שמי לורה ורטון, אני חברה מועצת עיריית ירושלים מטעם מרצ. בעבר אני גרתי בקיבוץ בגליל עליון, בכפר בלום. קרתי שם קטיושות וגם היופי של האזור. ואני שמחה שיש הזדמנות באמת לחזור ולבדוק מה היה, כדי שבמקרים הבאים נוכל לבצע את הדברים בצורה יותר טובה. את מגובשת מבחינת העמדה שלך בעצם עם זה? בוודאי.
אוקיי, אז אני רוצה שנתחיל איתך. יש לפי חוקי הפורמט, אני מזכיר לכם הצופים בבית, 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להביע את עמדתו מול המצלמה. אתם הצופים בבית, יש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אז אנחנו נתחיל איתך, יש לך 90 שניות למצלמה הזו להביע את עמדתך. האם 15 שנים להתנתקות, גירוש, זה היה מהלך נכון? בבקשה. אוקיי, אני חושבת שזה היה נכון לסגת מרצועת עזה. אני לא חושבת שהיינו צריכים להיות שם מלכתחילה, וודאי זה היה נכון לא להשאיר שם תושבים. לצערי, הביצוע של הנסיגה והפינוי של אנשים בצעו בצורה לא טובה, וצר לי על הסבל של האנשים שהיו צריכים לעבור מקום למקום, וחלקם עדיין לא הגיעו לבית קבע. אבל אני חושבת שבעיות באמת היו בביצוע, שמה שישראל צריכה לעשות זה להשקיע במדינת ישראל, בתושביה שחיים במדינת ישראל. לצערי, ממשלות ישראל היטו את התושבים, את האזרחים, שלחו אותם, אפשרו להם, אפילו ידדו אותם להתיישב במקומות שמחוץ למדינה. והדבר הכי טוב ונכון לעשות זה לכנס את אזרחי ישראל בתוך מדינת ישראל ולהגן עליהם, לתת לצהל לשמור על הגבולות של המדינה כמו שכל צבא בעולם אמור לעשות וכמו שצבא הגנה לישראל יודע לעשות היטב. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים, לאורה. את אומרת שבדיעבד המהלך היה נכון, אנחנו לא היינו צריכים מלכתחילה להתיישב בעזה, ואני שומע בדברייך גם ביקורת כלשהי כלפי הממשלה שידעה כן לעקור את האזרחים מבתיהם, אבל היא בעצם לא ידעה לתת מענה לכל אלה שנעקרו מבתיהם. זה לא רק על הממשלה, אני חושבת שזה גם המנהיגים של התושבים, כי שרון כבר התחיל לדבר על הפינוי ב-2003. התקבלה החלטת ממשלה ב-2004. ועם זאת הוא תמך בעידוד הבנייה שם. אבל עד יום הפינוי בעצם לא נערכו, כי הבינו, האמינו, אני לא יודע על בסיס מה, שזה לא יקרה. אוקיי. לו היו נערכים כמו שצריך מ-2003, היו להם שנתיים לתרגן ולעשות מה שצריך, וגם אגב לנהל מסע ומתן, כדי שלא נשאיר שם וקום, אלא שתהיה נסיגה. זאת אומרת, הייתה את האפשרות, את אומרת, לעשות את זה, וזה לא נעשה. אני רוצה ברשותך להעביר עכשיו את זכות הדיבור אלייך, עידית. אותו משחק, 90 שניות, להביע את העמדה שלך כלפי הצופים בבית, זו המצלמה שלך. אז ככה, קודם כל, כל המהלך התבצע בצורה לא דמוקרטית. אני צריכה רגע לעשות קצת היסטוריה. התושבים הראשונים שהגיעו לגוש קטיף נשלחו על ידי המדינה. המדינה בעצם שלחה אותם לשם להתיישב באדמות מדינה, שבעצם לא היו שייכים לאף תושב ערבי, לא היו על שום חורבות של שום כפר ערבי, אלא להפך, מקום לא מיושב לחלוטין. התושבים האלה הקימו מכלום, מחול וחול, מפעל התיישבות מפואר, עם חקלאות מפוארת, עם מוסדות חינוך מפוארים, עם תושבים מכל גווני הקשת, אם זה דתיים ואם זה חילונים ומסורתיים, מזרחיים, אשכנזים, מכל הגלויות הגיעו אלינו וקיבלנו אותם. כל בן אדם שרצה להגיע, הגיע והתקבל בשמחה. הדיבורים על התנתקות או על תוכניות כאלה ואחרות היו דרך העשור שאנחנו גרנו שם 15 שנים, היו מדי פעם כל מיני אמירות כאלה ואחרות של מנהיגים כאלה ואחרים, והם הסתיימו בלא כלום. אנחנו עדיין מאמינים שארץ ישראל כולה שייכת לעם ישראל, ועם ישראל צריך לגור איכן שהוא רוצה, ולא אחרת. אוקיי, אז הדברים שלך גם מאוד מאוד ברורים. את חווית את זה עם ילדייך, עם פרי בטנך שהיה עוד באותה תקופה, עם כל המשפחה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. איך את חושבת שבאמת התבצעה האפשרות הזאת שישבו אתכם שם ותמכו בהתיישבות שלכם שם, ואז בין רגע פשוט גדעו את כל מהלך ההתיישבות הזו? זאת שאלה שצריך לשאול את המנהיגים. שרון נבחר על ידי מצביעי ימין. הוא פשוט לקח את הקולות של מצביעי ימין וזרק אותם לפח והתנהג כמו מנהיג של שמאל. וזה, אנחנו לא יודעים למה, היום הוא לא יכול גם להגיד למה. אנחנו משערים שזה היה עקב משפטים שהוא היה צריך לעמוד בפניהם. וזאת הייתה הדרך שלו להקל על המשפט שהוא היה צריך לעמוד בו.
אנחנו גרנו שם מתוך תחושה של שליחות, שאנחנו שומרים על מדינת ישראל, שומרים על אזור הדרום. על ארץ ישראל, לא מדינת. על ארץ ישראל ומדינת ישראל. למדינת ישראל יש גבולות. נכון. ועזה הוא לא בתוך הגבולות. לגמרי בתוך. והלוואי שהיו שומרים על הגבולות של מדינת ישראל. אני באמת רוצה לתת לשתיכן הזדמנות להפנות שאלה אחת אל השנייה. את בריאה של 15 שנים לאחר מכן, שאומרת שזה אכן היה מהלך נכון. מה את יכולה, איזה שאלה את יכולה להפנות לחברתנו עידית, שהיית שמחה לקבל תשובה עליה? שאלה אמיתית. אם את חושבת שכל ארץ ישראל שלנו, קודם כל אני העיר שאת מפחיתה בערכה של המדינה כמדינה, כגוף שלנו שאנחנו, עם היהודי, הקים. ואם את חושבת על כל ארץ ישראל, האם זה מהפרט על החידקל, אם את חושבת שאנחנו צריכים גם לשבת בצפון, בכל מקום, כל מקום את אמרת שיהודי רוצה לשב בו, מותר לו, אני כמובן חולקת על כך, אני חושבת שיש לנו גבולות, ומדינה צריכה לשמור על אזרחיה בתוך הגבולות המוכרים של המדינה. הגבולות נקבעים על ידי ההתיישבות. בכל מקום שאני אתיישב. לא על ידי הממשלה? בוודאי של ידי הממשלה, כמו שאמרתי קודם. אז ברשותכם רק אני אתן לכם את ההזדמנות להמשיך אחת עם השנייה. אני אעזוב את הפריים לכמה דקות, ואולי מישהי תצליח להשתכנע. לכם הצופים בבית אני מזכיר שיש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך האתר, ולבחור במתמודדת שאתם יותר מתחברים לדעותיה. אז בבקשה, עידית. כמו שאמרתי קודם, כשעם ישראל הגיע לארץ ישראל, לפני שהוקמה המדינה, בכל מקום בעצם התיישבו ללא גבולות, כי לא הייתה מדינה. בעצם המקומות שבהם התיישבו, זה מה שקבע בסופו של דבר את הגבולות של המדינה, וגם את ההתנהלות הביטחונית של מדינת ישראל. אבל התהליך הזה הסתיים. התהליך עוד לא הסתיים. והיום הממשלה צריכה להחליט, אחרת okay. את מביאה את כולנו לאנרכיה. כל אחד יתיישב איפה שבא לו, כי מתחשק לו. ואני חושבת שזאת התנהלות חסרת אחריות. אני מאמינה במדינה, אני רוצה להגן על המדינה, ולמדינה יש גבולות. אז על הפרט, על החידקל, יש כל מיני קומות במצרים, בלבנון, בירדן, שאפשר לגשת אליהם. את מסכימה איתי, את מסכימה איתי. אבל זה לא אחריות סתם ללכת לשם, ואז לצפות שכולנו נתגייס, שני, ילדיי, כל משפחתי, שאנחנו נתגייס, נגן על כל מי שבא לו לשבת איפה שבא לו. את מסכימה איתי שמצב הביטחון במדינת ישראל, בדרום המדינה, הוא רע מאז ההתנתקות? כן, כי הייתה התנהלות כושלת, שפשוט ברחו משם במקום לנהל מסע ומתן, ולהתנהל בצורה אחראית על מה יהיה, לתכנן את זה נכון, לדאוג לתושבים שישבו במקום לא, אחר. לא, אני לא מדברת על אם את משווה למשל בצפון, אני הייתי תושבת הצפון, כן? קטיושות נפלו עלינו, היו לנו זמנים מאוד קשים. היום יש מדינת לבנון וצבא, ולרוב יש שקט מאז שיצאנו. אם לא היינו יודעים לעשות את הדברים נכון, אז יכולנו לשמור על מדינת ישראל וכל אזרחיה היקרים לי מאוד, וגם עלייך. במקום זאת, אני... מה שקרה, ברחנו, ועכשיו תושבי הדרום סובלים יום-יום בגלל נכון. התהליך הלא נכון. הם סובלים גם בגלל זה, התהליך. הם איתו אתכם. חבל לי, באמת עצוב לי כן. שעידדו אתכם להתיישב שם, כי זאת הייתה טעות. Okay. יכולתם להקים... אז... חווה לתפארת, בית לתפארת בדרום הארץ, בצפון הארץ, לא כן, חסרים אבל, מקומות, אבל בואי תרשי בתוך לי לענות מדינת לך, ישראל. בואי תרשי לי לענות לך. ההתיישבות שם היא באה בשביל הביטחון. יש התוכנית חמשת לא. האצבעות, שבעצם מפלגת העבודה היא זו שיזמה אותה, וזה היה כדי לעצור את הטרור שהגיע מרצועת עזה. את יודעת רגע. שבהיסטוריה של מדינת ישראל, יישובים פונו בעת מלחמה, ותושבים אנחנו לא היינו במלחמה, לא אנחנו לא היינו בעת מלחמה. המציאות לא, של, לא המציאות של צהל בכל מקום שהוא נמצא כרגע, גם עכשיו ביהודה ושומרון ובעבר בעזה, מנעה, אירועים ביטחוניים. מנעה. אני ברשותכם רוצה להקשות מעט יותר. לא שירתתי בצבא, אבל יש לי שני בנים בצבא, יש לי בן קצין בצבא. אז גם לי יש ילדים בצבא. אבל מה שקרה, ואם את בודקת בכל מקום, בכל מדינה, בכל גם מלחמות שלנו, יום כיפור, הדבר הראשון שהצבא עשה כשהתחיל המלחמה, זה פינו את התושבים, ולמה? אני רק ברשותך רוצה לשאול שאלה קטנה נוספת. אם הצבא רוצה ללחם ולהיאבק, אז הוא צריך להיאבק חופשי. אם אנחנו מסתכלים עכשיו באמת 15 שנים אחורה. אם יש שם תושבים, זה לא עוזר. התושבים מפריעים לצבא.
התושבים לא מפריעים, הם עוזרים לצבא. לפחות של מרץ, שהם דוגלים מאוד בזכויות האדם, האם הם מנסים להקות על חטא ולהגיד, באמת נרמסו כאן זכויות אדם, קטינים שהכניסו אותם למעצר מנהלי, נשים בהיריון שעקרו אותם מבתיהם, האם מרץ לא מסתכלת במראה נקרא לזה הנפשית עם עצמה ואומרת, אולי היינו צריכים יותר להגן על הזכויות של התושבים האלה? שמע, אני חושבת, אני אמרתי מההתחלה, אולי על זה אנחנו נוכל להסכים, שהתנהלות הייתה כושלת. לא פעלו נכון, אבל אני גם אמרתי, ואני אחזור ואפרט ואגיד, שב-2003 היו צריכים להתחיל לבנות תוכנית. איך עושים את זה? את מדברת על הרמה הדיפלומטית אבל לא עשו את זה. דיפלומטית, אם מדברת עם הבני אדם, היו 8,000 אנשים, זה לא בעיה למצוא מקומות ל-8,000. ומה יש לך לומר על אלה שנרמסו להם הזכויות בעצם? רק להזכיר לכם, 1989 עד 1991, קלטנו כמעט 1,000,000 תושבים בברית המועצות. כולם מצאו בתים, לרוב רובם יש דירות. תושבים שהם בחרו לעבור דירה. עכשיו, יכולנו לערך ולעשות את זה. וזה היה התהליך הרבה יותר קשה, כי אז הם לא ידעו את השפה, לא היו צריכים לעבור כל מיני מבחנים כדי להקטים יותר מקצועות. 8,000 אנשים יכולנו לקלוט חזרה לתוך מדינה. אז אני רוצה ברשותכם, בגלל שבזמננו מאוד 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 קצוב, אני רוצה לתת לשתיכן את מילות הסיכום, זאת אומרת, מסר כלשהו שאתם רוצים להעביר לצופים בבית. נתחיל איתך, יש לך 30 שניות, זמן מסך נקי שלך, בבקשה. אז אין לי ספק שהפינוי היה נכון. לא היה מה לאותם 8,000 אנשים מה לעשות שם. אני חושבת שכל התהליך היה לא נכון, היו צריכים לדאוג לזכויות של אנשים שם, ועוד יותר, וזה הדבר הכי חשוב, זה היה לא נכון להטות את התושבים ולשלוח אותם לשם, לתת להם לחשוב שהם חיים במדינת ישראל, כשזה לא מדינת ישראל, ואין גם דרך להגן על אנשים שחיים מעבר לגבול. אני רוצה להשקיע את כל המאמצים שלנו, לדאוג לכל אזרחי המדינה בתוך המדינה. הצופים בבית רואים את הבאזר, זה 30 שניות בסיכום לכל אחד, זמן ממש ממש מדוד. אנחנו באותו סגנון, נעבור אלייך, דברי סיכום, מסר כלשהו שאת רוצה להעביר לצופים בבית. בבקשה, עידית. מעבר לפשע שאני רואה בו, שפינו את האזרחים מהבית ללא תאום איתם ולא רצונם, אני חושבת שזה פגע מאוד בהרתעה הביטחונית שלנו ובכלל בגבולות המדינה. עם ישראל היה צריך אחר כך להתמודד עם קרבות ועם מבצעים אחת לבקרים, תושבי סדרות עדיין תחת אש. חבל מאוד. ולא רק הם, גם אשקלון וגם באר שבע ואפילו תל אביב במבצעים אחרונים. רבה רבה, גם הדברים האלה ברורים. אני רוצה להודות לשתיכן שהגעתם אלינו, שנעמתם לצופים שלנו. אני מזכיר לכם הצופים בבית שיש לנו עוד אייטם אחד אחרון להיום, חוק הלאום. האם אנחנו צריכים לתמוך בו או שמה להתנגד? אנחנו נשוב אחרי הפרסומות. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות, ואנחנו באייטם האחרון להיום, חוק הלאום. האם אנחנו צריכים במדינת היהודים, מדינת הלאום של העם היהודי, לאשרר את חוק הלאום, לאשר אותו, או שמה אנחנו צריכים להתנגד לו כי הוא פוגע במגזרים אחרים? אז בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. אילן, מה שלומך? מצוין, בסדר גמור. אני מניח שהצופים מכירים אותך, יושב ראש גדר לחיים, יוזם ומכיר גדר ההפרדה בעצם שמנע את כל פיגועי ההתאבדות שהיו לנו. מה אתה עושה בימים אלה? בוא ספר לנו. בימים האלה אני נאבק לתיקון מערכת המשפט. בכל הדרכים האפשריות, כולל בתקשורת, כולל בארגון שאני מקים אותו. והמטרה שלנו בעצם זה ליצור שינוי יסודי במערכת המשפט, באופן שנחזיר את הדמוקרטיה לכאן. כי המערכת היום כרגע היא דיקטטורית לחלוטין, נטלה את כל הסמכויות מהרשות המבצעת והרשות המחוקקת, וחייבים לשנות את זה, אחרת זה יהיה הסוף שלנו. יש אולי עוד מעט פרטים שתוכל לתת לנו על הארגון שאתה כרגע ציינת? הארגון שאני לא רוצה למסור יותר מדי פרטים במכוון, הארגון הזה פועל במספר מישורים, גם המישור הציבורי, גם המישור הפוליטי, וגם זה בייחוד המישורים שהוא פועל בהם, במטרה ליצור את הלחץ שיביא לשינויים שאנחנו רוצים לעשות אותם. בסדר גמור, אז זו פעילות מבורכת, אני רוצה לעבור אליך יריב. שוב, אני מניח שהצופים מכירים אותך, היית אצלנו כבר היום באימות אחד, בוא ככה לאלה שפספסו, ספר מה אתה לפועל יריב, פעילות שלך. יריב אופנהיימר, אני אספר על עצמי, אני בן 43, יש לי ילד אחד. נשוי, גר פה לא רחוק,
ואני פעיל פוליטי, פעיל חברתי, הרבה מאוד שנים, ניהלתי את שלום עכשיו, הייתי קודם גם מפלגת העבודה, היום אני במרץ, יוזמת ג'נבה, מקדם פרויקטים לקירוב בין ישראלים לפלסטינים, מאמין במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אז אני מאמין שאתה מאוד מגובש בדעתך. לגמרי. לכם הצופים בבית, אני מזכיר, יש באפשרות כל אחת ואחד מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, להיכנס לאפליקציה או לאתר ערוץ 20 ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אז לפי חוקי הפורמט שלנו, יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להציג את העמדה שלו כלפיכם. אנחנו נתחיל איתך יריב, זו המצלמה שלך, חוק הלאום, 90 שניות בעד או נגד. נתחיל בדברים שאין לי בעיה איתם בחוק הלאום. זה שהדגל של מדינת ישראל הוא הדגל שאנחנו מכירים, זה ברור, מוסכם, ואני גם בעד. זה שההמנון, זה ההמנון שלנו, התקווה, מוסכם, ואני גם בעד. אבל חוק הלאום הוא חוק יסוד שמטרתו לשנות את האיזון המאוד עדין בין מדינה יהודית למדינה דמוקרטית. והחוק הזה לראשונה בעצם באמצעות חוק יסוד מאפשר להפלות בין מי שיהודי לבין מי שלא יהודי. בקרקעות, בכספים אולי, אולי בזכויות אחרות, לאו דווקא באופן פרטי לגבי בן אדם ספציפי, אבל לגבי מגזרים. ואנחנו מדינה שגם ככה קשה, קשה פה מאוד, יש פה מיעוטים, 20% מהמדינה הם מיעוטים, ואנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. החוק הלאום מוריד את הדמוקרטית ומשאיר את היהודית, בעיניי זה גם לא יהודי לעשות את הדבר הזה, ולכן אנחנו כל כך מתנגדים. אנחנו רואים שמאז שהחוק הזה חוקק, החברים הכי טובים שלנו, הציבור הדרוזי, מרגיש פגוע. ערביי ישראל, חלקם קוראים לעצמם פלסטינים תושבי ישראל, גם הם מרגישים פגועים. וגם בעולם אנשים מסתכלים ואומרים, מה זה? אנחנו האמנו במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. למה הורדתם את הדמוקרטית? למה אין סעיף של שוויון? למה אתם בחוק יסוד מאפשרים גם בהמשך לכנסת ולממשלה וגם אולי למערכת המשפט לפסוק לטובת היהודים על פני אנשים, האזרחים אחרים בתוך מדינת ישראל? זאת אפליה שלא קיימת בשום מקום בעולם. אני מתנגד לה והיא לא מייצגת את העולם הערכי שלי. תודה רבה לך יריב. אתה באופן מוחלט אומר אנחנו נגד חוק הלאום כי בעצם במתכונתו הנוכחית הוא מפלה לרעה מגזרים כמו המגזר הדרוזי ומגזרים נוספים. אני רוצה ברשותך קודם כל... החלקים שאין לנו איתם בעיה הם כבר מחוקקים בחוקים אחרים, והחלקים החדשים יש לנו איתם בעיה, הם מנוגדים לתפיסת העולם שלנו. אז אני אגיד לך במה לא תהיה לנו בעיה, באימות שיהיה לנו, כי אני צופה אותו ממש עוד מספר רגעים. יש לך אותה הזדמנות 90 שניות מול המצלמה להגיד דעתך לגבי חוק הלאום, האם אנחנו צריכים להיות בעד או להיות נגד. אוקיי, קודם כל אני דוחה מהיסוד את הטענה של יריב אופנהיימר שהוא תומך במדינה יהודית ודמוקרטית. לפי מה שאני שומע הוא תומך ממש לא במדינה יהודית אלא מדינה דמוקרטית, מדינת כל אזרחיה, שהתוצאה שלה תהיה מדינה ערבית ורצח של כל היהודים בישראל. נגיד את זה נורא פשוט, אם אנחנו לא נשמור פה על רוב מסיבי של יהודים, אנחנו מתים רבותיי. חוק הלאום הזה זה החוק הכי יסודי לקיום שלנו. צריך להבין, החוק הזה בדיוק נועד ליצור אפליה מתקנת לטובת היהודים. אני מודה, כל הרעיון של הקמת מדינת ישראל, המאבק שלה, זה שנפלו לנו פה עשרות אלפים של חיילים, זה שעברנו את השואה, זה שעברנו פוגרומים בהיסטוריה שלנו בלי סוף כדי להקים את הפיסת קרקע הקטנה שלנו, זה בדיוק נועד בשביל ליצור את האפליה המתקנת הזו, שהמקום היחיד שבו רק ליהודים יהיו את הזכויות הלאומיות שלהם. אגב, אני דוחה מכל וכל את הטענה שאין דברים כאלה בעולם. ודאי שיש דברים כאלה בעולם. אני כבר בעצמי נתקלתי בכמה, רק לשם המחשה, בארצות הברית יש שמורות לאינדיאנים, והאינדיאנים שם יש להם זכויות שרק הם יכולים לגור בשמורות הקטנות שלהם. למה? כדי שהם לא ייכחדו, כי בגלל שהם היו במקור אותם תושבים של אותם מקומות. יש מקומות נוספים כאלה בעולם. עכשיו, כל המשחק מילים הזה כביכול שבו נהיה דמוקרטים וכולי, רבותיי, ישראל היא בכלל לא דמוקרטיה כבר ממזמן. מערכת המשפט חיסלה פה את הדמוקרטיה ועוד שנייה היא גם חסלת היהדות. אנחנו רוצים מדינה יהודית עם אפליה מתקנת ליהודים כמו שציינתי. זה בדיוק המטרה של המדינה הזאת. תודה רבה לך אילן. זמנך קצוב כמו שאנחנו רואים והצופים בבית כל פעם רואים מחדש. יש לנו זמן שווה לכל אחד מכם להגיד דעתו. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. בואו ניקח את הדברים באמת שאמרת יריב לגבי המגזר הדרוזי. אתה לא חושב אילן שעצם החוק הלאום אנחנו בעצם פוגעים במגזר עצמו? התשובה היא חד משמעית לא. קודם כל המגזר הדרוזי הוא מגזר. זו מדינת העם היהודי, הדרוזים כמו אגב הערבים וכולי יש להם זכויות שוות לחלוטין ברמה האישית. זה בעצם הרעיון של שוויון בין האזרחים, לא ברמה הלאומית שזה מטרת חוק הלאום. דרך אגב אני מכיר דרוזים שמתנגדים בעצמם לתיקון חוק הלאום, ממש מתנגדים, יש דרוזים ציוניים, מסתבר שהדרוזים האלה הם באחוז די ניכר, אם כי היום כבר בעקבות פעילות
של ארגונים מהקרן החדשה, כל מיני ארגונים פוסט-ציונים, אנטי-ציונים, שכל הזמן המטרה שלהם זה להציס את הדרוזים ואוכלוסיות אחרות נגד מדינת ישראל, נגד היהודים כאן. יש כבר היום מצב ש-75% מהדרוזים הם נגד מדינת ישראל. אתה תוכל לראות היום ביישובים דרוזים שמניפים גם דגלי אש"ף. עכשיו בוא נבין רגע לגבי הדרוזים. הדרוזים, אני מאוד אוהב אותם, שרתים בצבא והכל. אבל הדרוזים בסופו של דבר מתחברים לצד החזק. ככל שאנחנו נראה סימני חולשה, ואנחנו מראים סימני חולשה, אנחנו נראה אותם עוברים בדיוק לצד השני. זה אגב מה שקורה כרגע. בגלל אותם ארגונים שלצערי יריב משתייך אליהם, אנחנו יש לנו כל הזמן חתירה תחת המדינה היהודית, החלשות, ואל תתבלבלו, האנשים האלה יהיו נגדכם בסופו של דבר. זו מדינת העם היהודי, זה המקום שבו יש רק ליהודים זכויות לאומיות, זה לא מדובר, מדובר רק באפליה מתקנת במישור הלאומי, לא במישור האישי, אבל אין מה לעשות. אם אנחנו לא נשמור על המקום הזה, אנחנו מתים. רק תשים לב, את יודע, אני יוצא לראות כל הזמן, אני רואה בטלוויזיה, אני מזדעזע. האנטישמיות מרימה עכשיו ראש בכל העולם. יהודים מכל העולם, מצרפת, מאנגליה, מארצות הברית, רוצים לעלות לפה. לאיפה הם בדיוק יעלו? עוד רגע כבר אין להם מדינה. למה? כי יש יהודים טובים מהסוג הזה, שרק חותרים תחתנו ומנסים כל הזמן לתת המדינה לערבים, על ידי מה שנקרא שוויון זכויות לערבים. אז אני באמת רוצה לקחת את הדברים שלך, כן. ואני אקח באופן יותר מעמיק את הארגונים שבעצם חותרים לטענתך תחת המדינה היהודית, ארגונים שחלקם, אני מניח, כמו שאמרת, יריב משתייך אליהם. אני רוצה לשמוע את דעתך. האם אתה לא חושב בעצם שארגונים שפוגעים בעצם קיומה של המדינה היהודית כמדינה יהודית, הם פוגעים בה? קודם כל, שיח של שנאה שמנסה להגיד שמי שנמצא בארגונים האלה רוצה להשמיד את מדינת ישראל, לא מיני ולא מקצתי. האנשים שנמצאים בארגונים האלה, לרבות אני שאני פעיל, אנחנו רוצים מדינה יהודית. מדינה יהודית. אנחנו מאמינים בחוק השבות. אנחנו מאמינים בתקווה. אנחנו מאמינים בדגל הלאום. אנחנו לא מאמינים במדינה פשיסטית וגזענית. וחוק הלאום הופך את מדינת ישראל למדינה יהודית דמוקרטית למדינה גזענית. וזה בדיוק המקום שבו דעתנו נפרדים. אני רוצה שתנסה לשכנע את אילן ברשותך. אני אצא מהפריים. אני אזכיר לכם הצופים בבית. אתם יכולים להצביע לכל אחד מהצדדים. מי ששכנע אתכם יותר, בבקשה. אילן, אני מזכיר לך שמדינת ישראל קיימת כבר למעלה מ-70 שנה בלי חוק הלאום. ואף אחד לא חיסל אותנו, ואף אחד לא מחק אותנו, לא בתוך המדינה, לחיסול, אגב. ולא מחוץ המדינה. אנחנו אז אתה פסימי, שאתה חושב שאנחנו בדרך לחיסול. לא, אם אנחנו לא נתעורר, אנחנו בדרך לשם. כן, ואני בוודאות. חושב שחוקים כמו חוק הלאום מחליש את מדינת ישראל, ואני אגיד לך יותר מזה. אמרת על ארצות הברית. ארצות הברית היא מדינת כל אזרחיה. אתה רוצה להיות כמו ארצות הברית? זה הרבה יותר שמאלני במרכאות ממה שקורה פה. צרפת, מדינת כל אזרחיה. כל המדינה, כל הדמוקרטיות הגדולות, מדינת כל אזרחיה. יכול להיות שיום אחד ארצות הברית גם תגיע למצב שלנו. שמה? יום אחד, אולי יש שם כמעט רוב מוסלמי, אני לא יודע. כרגע זה לא קורה, ולארצות הברית יש מרחבים עצומים. ישראל זה מדינה פצפונת וקטנה, שאין ליהודים מקום אחר לברוח. תקשיב, אם אנחנו, כרגע אנחנו 74% היהודים, רק 74%. הדבר הזה, הרוב היהודי הזה הולך ומצטמצם. דרך אגב, היהודים, מה לעשות? הם קצת יותר חלשים מבחינת המחויבות שלהם. הרבה מאוד כבר מחפשים דרכו לפורטוגל או דברים מהסוג הזה. יברחו פה ויעזבו. ואנחנו נשאר מאוד מהר פה בתור מיעוט. ואני מודיע לך, יריב, שגם אתה כיהודי, אף אחד לא יזכור לך שאתה לחמת, לוחם חופש למען הערבים. אתה לא, יפה, אתה תברח מפה. אתה תהיה הראשון, אתה תהיה הראשון שתיקח את הפק עליך ותלך מפה. ותשאיר את האחרים, אגב, לסבול את מה שאתה עשית. ב-60 שניות כבר אמרת שמדינת ישראל לא תהיה ושאני אברח. אז אני אומר לך, א', תירגע, מדינת ישראל ועוד איך תהיה. אני חושב שישראל כן תהיה, היא תהיה כשאנחנו נלחם על המדינה שלנו, היא כן תהיה. אנחנו נלחמים עליה כל יום. אבל כרגע במלחמה שלך היא לא תהיה. אבל אנחנו נלחמים עליה שהיא תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית. ותסתכל, מה לעשות? אתה יודע מה, עם הסביבה הזו, כל הארגונים האנטי-ציונים האלה, אנחנו במדינה יהודית. אבל אני אומר את האמת, אני אומר את שלי, תבדוק אותי. אתה יודע מה, שהצופים יכריעו בבית אם זה האמת. אני אומר לך שאתה יודע שזה לא אמת, וגם הצופים בבית יודעים שאתם לא ארגונים ציוניים בכלל. אני רואה במגילת העצמאות כאבן היסוד של מדינת ישראל. אני ציוני אמיתי, שמאמין שאפשר להיות מדינה גם יהודית וגם דמוקרטית. גם ז'בוטינסקי האמין בזה שאם יש ראש ממשלה יהודי, סגנו צריך להיות ערבי והפוך, כי הוא רצה דמוקרטיה. לא יודע מה ז'בוטינסקי אמר ולא אמר. זה הסיפור, אתה יודע. דוגי, להגיד לך, זה לא חשוב בעיניי. חשוב בעיניי המציאות. אל תביא לי ז'בוטינסקי עכשיו. בוא נגרש את כל הלאום. בוא נגרש את כל מי שלא יהודי מפה. אני לא אמרתי חסר לגרש. לא, זה משתנה. לא, למה לגרש? אני אומר, יש זכויות, חוק השבות אמרת, היא מצוין, רק יהודים יכולים לבוא לפה. אם אתה תכניס לפה, ודרך אגב, הטריק של הארגונים מהסוג שלכם, זה
הדרוזים, כן? בוא נעשה, הפותחן הזה... לא, אני לא אמרתי, אמרתי גם ערבי ישראל. לא, תקשיב, רגע, זה פותחן כזה לחוק הלאום, נכניס את הדרוזים, ודרכם נכניס את הערבים, זה פשוט דוגמה מצוינת לאטימות ולגזענות שלך. אתה מדבר על שיח מתלהם ושנאה? אני אומר לך את האמת, מה לעשות? אתה מדבר על גזענות ופשיזם, אתה, אדוני, יש לך שיח שנאה. מה לעשות? אדוני, זה כל היופי. אתם... יש לכם שיח של שנאה, אתם חותרים תחת המדינה, אבל מה? אתם תמיד משמיעים את הצד השני. אז בוא אני אומר לך, הצופים מספיק אינטליגנטי והקהל מספיק אינטליגנטי. הוא יודע מי אתם. עכשיו תראה, אני לא אומר שאתה עושה את זה מרוע. אתם עושים את זה עם נאיביות, וצר לי להגיד, גם מאנטישמיות, אתם לא מודעים לזה. לא מרוע, אבל מאנטישמיות. לא, לא, אתם לא מודעים, תקשיב. תשמע, אני הייתי גם מצביע מרץ, אדוני. אני גם הייתי מצביע מרץ. לבריאות, לכן אני מכיר את הצד הזה מצוין. אני אומר לך, אני אומר לך. גם אני הייתי כזה, נו, באמת. אני אומר לך שמה שאתה מציג פה היום, זה עיוות של הרעיון הציוני, והעיוות של מה שמדינת ישראל אמורה להיות. אתה יודע מה זה רעיון הציוני? ורגע, לא, אתה יודע מה זה רעיון הציוני? להקים בית יהודי לעם היהודי במדינת ישראל, והבית הזה הוא גם בית לאומי לעם היהודי, והוא גם בית שבו שוויון זכויות לכולם. ואם כולם האלה הולכים להרוג את היהודים, ואם כולם יהרגו את היהודים, אז מה? אז מה גובר? יש חוק פלילי במדינת ישראל. לא, איזה חוק פלילי? לא, לא, לא. יש חוק פלילי. מי שבא להרוג אותך, מותר לך להגן על עצמך. למה? אתה לא רואה מה קורה? רצחו פה כבר איזה 20 אלף איש במהלך בכל המלחמות שלנו, בכל הפיגועים. עושים לך רצח עם כל הזמן כאן. ויש בתי משפט ויש בתי סוהר. לא, בית משפט לא עוזר. מה לעשות? זאת המציאות. בתי המשפט לא עוזרים בשום מצב, וזה לא המטרה. אנחנו צריכים את המדינה קודם כל. דרך אגב, חוק הלאום רק יביא עוד צינה ועוד פיגועים. חברים, אני רואה שהוויכוח כאן באמת באמת הוא סוער. אני רוצה להפוך אותו לעוד יותר סוער. כל אחד מכם מוזמן לשאול את הצד השני שאלה. נתחיל איתך. אני רוצה לשאול אותך. מה בכל זאת אתה לוקח ממגילת העצמאות, שהיא אבן היסוד של מדינת ישראל? איזה סעיפים שמדברים על שוויון אתה יכול לקחת, או שמבחינתך הזכויות הן רק ליהודים? אני אומר לך את זה נורא פשוט. בעיניי, השטח הזה נועד לקיום העם היהודי. בכל מחיר. תקשיב, אנחנו נרדפנו ונרצחנו. אז מותר לנו לרדוף? נרצחנו, אז תקשיב טוב, אנחנו נעשה כל מה שנדרש. אני אסביר את זה טוב טוב לצופים. כל, גם מה שלא כתוב בחוק הלאום. כל מה שנדרש להבטיח את הקיום של היהודים פה. בשביל זה שצהל, את השבק, את המוסד. אני לא יודע מה, תקשיב, לא צריך את חוק הלאום. אני יודע בינתיים שמי שרוצח אותנו הולך ונמצא פה וחושב ומחדד את סכינה, וזה מה שאני יודע. אני לא מתכוון לתת לו בשום אופן לעשות את זה. יהיה המחיר אשר יהיה, זה הכל. אם יהיה צורך מלחמת עצמות שנייה, תהיה מלחמת עצמות שנייה. יש לך שאלה כלשהי שהיית רוצה להפנות ליריב, שראוי שהיא תענה? תראה, אני אומר לך את האמת, אני לא רוצה לשאול את יריב שאלה, מאחר שאני יודע כבר את כל התשובות של יריב. כל התשובות האלה כבר מוכרות, והוא יחזור עליהן שאלה שוב. אולי אני אתגר בשאלה... קצת מתנשא, לא? אני אשאל. אתה יודע מה? מהצד שמתנשא כל היום עלינו, סוף סוף פעם אחת אנחנו מתנשאים עליהם, זה גם שיפור. אבל אני אומר דבר כזה. אני שואל אותך שאלה, מה אמור לקרות לדעתך ברגע שאנחנו נאבד את הרוב היהודי? מה נראה לך יקרה ליהודים? רגע. ליהודים מה יקרה? רגע, שאלת השאלה. אני נגד לאבד את הרוב היהודי, כי ברגע שנאבד את הרוב היהודי, אם יהיה פה למשל רוב פלסטיני, אז שם המדינה יהיה פלסטין ולא ישראל, והדגל יהיה פלסטין ולא ישראל. זה הבעיה, הדגל. וזכות השיבה, רגע, זכות השיבה, העלייה, מה שאתה מדבר על רוב יהודי, תהיה לפזורה הפלסטינית ולא לישראל. לכן אני בעד שתי מדינות, בשביל למנוע את המצב שלא יהיה פה רוב יהודי. ומה עם ערבי ישראל? אתה רוצה כנראה... ומה עם ערבי ישראל? ערבי ישראל הם 20% מהאוכלוסייה. לא, רגע, הם לא 50% ולא מתקרבים לזה. לא, ערבי ישראל שונים מהפלסטינים, ואז אני רוצה רגע להבין לרגישתך. בוודאי שהם שונים. אתה יודע למה הם שונים? למה? יש להם שוויון זכויות במדינת ישראל. אז בגלל זה הם שונים. מה שאתה מנסה להרוס. בגלל זה הם שונים. חברים, חברים, אנחנו יכולים להמשיך כאן עוד הרבה זמן, ואני יכול להגיד לכם שכמה שיש פה אקשן, אני מהצד וכיף לי. אני בטוח שגם לכם הצופים בבית, אתם עדיין יכולים להשפיע, להצביע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אני רוצה לתת את מילות הסיכום שאתה כבר מכיר, 30 שניות לגבי חוק הלאום. מה עמדתך בנושא? מסר לצופים, בבקשה. מדינת ישראל היא מדינה חזקה, יש לה שבק, מוסד, צבא הגנה לישראל, משטרה. אין מה לדאוג, זה חוק הלאום לא יציל חייו של בן אדם אחד. להפך, חוק הלאום מחליש את מדינת ישראל בזירה הבינלאומית וגם בזירה הפנימית, מפרק את המרקם המדהים שיש כאן בין יהודים לבין מי שלא יהודים, וכל צופה הרי יש לו חבר ערבי, יש לו מכר ערבי, שיסתכל לו בעיניים ויגיד, כן, אנחנו רוצים להפלות אותך לרעה, טוב לא יצא מזה, רק רע, בטח לא ביטחון, וגם לא ציונות. תודה רבה לך יריב, זמנך תם כמו שהצופים בבית רואים, ואותו דבר גם אליך. 30 שניות, מסר כלשהו שאתה רוצה אילן להעביר לצופים בבית, בבקשה. קודם כל אני עדיין משתהה מהמילים המרקם העדין בינינו ובין אחינו בני המיעוטים פה. לדעתי המרקם הוא מאוד לא עדין, כי לא מפסיקים לרצוח את היהודים פה בארץ ישראל, למעשה יש פה ממש רצח עם שיטתי של הערבים את היהודים. אז בואו נתחיל עם זה. ב', אני מאוד מודאג
שמי שנורא דואג לחיזוק של המדינה זה אנשים כמו יריב אופנהיימר ותנועת מרץ וכל מיני גופים פוסט-ציוניים והקרן החדשה. כשאלה דואגים לחיזוק של המדינה, תדעו לכם רבותיי, כולנו צריכים להיות מאוד מאוד מודאגים. תודה רבה לך אילן. חברים, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. אתם מדעות מאוד מאוד מנוגדות, מאוד מאוד הפוכות, אבל אלה בעצם הדעות שיש לנו בתוך עם ישראל, וחשוב שאנחנו נדע לשים את הדגש על זה שבסופו של דבר אנחנו אחים, ולקיים את השיח הזאת. אם לא נקיים את השיח הזה, לדעתי אנחנו במקום פחות טוב. לכם הצופים בבית, אני רוצה להודות שהייתם איתנו עוד פעם בתוכנית האימות. אנחנו מחזירים אליכם את השידור, ואנחנו ניפגש שוב בפעם הבאה.